נגיד ללכת בחדר מכאן לשם, אני בטוח שאני יכול. ואז בן אדם בעצם לא חווה, כשבן אדם בחיי היום, הוא לא חווה את הפחד של הספק. כי בשדה הקרב, בן אדם יש לו ספק אם הוא יכול או לא יכול לצאת בשדה הקרב, אבל בחיי היום הוא לא חווה. ולמה בן אדם כשהולך בחדר או שהולך לשתות כוס מים, למה הוא לא חווה את הפחד של שדה הקרב? כי בן אדם משקר את עצמו, כי בן אדם אומר לעצמו, בפרספקטיבה מסוימת משקר את עצמו, בן אדם אומר לעצמו, אני בטוח שאני יכול לשתות כוס מים, הרי עשיתי את זה כבר 1,000 פעם קודם, הרי כבר הלכתי 1,000 פעם בלי ליפול. נגיד שבן אדם הולך על חבל דק, כשהוא הולך על חבל דק, הוא חווה פחד, האם אני איפול או לא איפול? אז למה כשבן אדם הולך על שתי רגליים הוא לא חווה את הפחד? כי הוא בטוח שהוא לא ייפול. אבל אם בן אדם לדוגמה נגיד רועד, או בן אדם נגיד חולה והוא לא בטוח אם הוא יכול לעמוד, או נגיד בן אדם נגיד עייף ואין לו שיווי משקל, אז גם כשהוא הולך, אפילו בהליכה על שתי רגליים, הוא גם כן חווה סוג של פחד, האם אני אצליח ללכת או לא אצליח ללכת. זאת אומרת שאפילו בהליכה בסיסית, לפעמים בן אדם יכול לחוות פחד, האם אני אצליח לעמוד על הרגליים או לא. אז למה בחיי היום יום, עכשיו מצד האמת מה אמרנו? שום דבר הרי לא ודאי, הרי שום דבר לא ודאי מה יהיה ברגע הבא. בן אדם תיאורטית יכול ללכת ופתאום לקבל התקף לב וליפול. יכול להיות, יש איזה מישהו יכול להתחייב שלא, אין אפשרות להתחייב שלא, כי שום דבר לא ודאי עד שהוא לא קורה. כי כל רגע של המציאות, מנקודה מסוימת, הוא דבר חדש. אין שום דבר שמכריח את הרגע הזה להיות כפי משהו. נכון שהמציאות לפני רגע הייתה משהו מסוים, אבל זה לא מכריח שכרגע המציאות תהיה ככה, זה לא מוכרח. בדרך כלל זה קורה ככה, אבל זה לא מוכרח. וזה בעצם אומר שמצד האמת, בן אדם היה צריך לחוות ספק. אפילו כשהוא קם והולך ממקום למקום, הוא היה מצד האמת צריך לחוות פחד של האם אני איפול או לא. כי מי אמר לך שלא תיפול, אולי תיפול. אלא מה? שבן אדם משקר את עצמו, בן אדם אומר לעצמו, לא, מה זאת אומרת? הרי תמיד הלכתי ולא נפלתי, אז גם עכשיו אני אלך ואני לא איפול. וזה סוג של שקר, כי מצד האמת האמיתית, בן אדם, האמת, בן אדם צריך להסתכל לאמת בעיניים. כשאני קם והולך, אין לי שום ביטחון עצמי אם אני אפול או לא. אין לי שום ביטחון עצמי לגבי שום דבר שיקרה ברגע הבא. לא בטוח בכלום. בקושי אני בטוח שאני מבין את המציאות של הרגע הזה. לגבי מה יהיה ברגע הבא, לא בטוח בשום דבר. אני לא בטוח שהתקרה תמשיך לעמוד. אני לא בטוח שהמצלמה תמשיך לעמוד, אני לא בטוח שאני אוכל לדבר, אולי בעוד רגע אני לא אוכל לדבר, לא בטוח בשום דבר. ואף על פי כן, וזאת האמת, בן אדם לא צריך לשקר את עצמו, כי איפה נוצר הבעיה? ברגע שבן אדם בטוח שהוא לא יהיה חולה, ואז הוא הופך להיות חולה, אז יש לו את הבעיה, מה פתאום נהייתי חולה? אחד השקרים הכי גדולים בעולם זה העניין של המוות. בן אדם נולד והוא כאילו מדחיק את המחשבה שהוא ימות. הרי ברגע שבן אדם נולד, איך שהוא נולד, הוא כבר מתחיל למות. ברגע שתינוק נולד, כל יום הוא מתקרב למוות שלו. אלא מה? אנשים מאוד מפחדים למות, ולא רוצים למות, מסיבות כאלה ואחרות. ולכן בן אדם בטוח משכנע את עצמו בביטחון שהוא יחיה לנצח, משכנע את עצמו בביטחון שהוא לא ימות, או שהיום הוא לא ימות, או נגיד שיש לבן אדם איזה ילד, ואז הבן אדם בטוח שהילד הזה ימות אחריו. ואז מה קורה? ברגע שהילד מת לפניו, אז הבן אדם נכנס איזה טראומה מאוד רצינית, איך זה קרה שהילד הזה מת לפניי? רגע, אבל סליחה, הרי אם היית מפוקס וצלול בדעתך בכל רגע ורגע של המציאות, הרי היית צריך לדעת שבאמת יכול להיות שהילד הזה ימות לפניך, אז מה, אז איך זה הפתיע אותך? השאלה היא זה על ההפתעה. איך בן אדם פתאום חווה תחושה של הפתעה מכך שהילד שלו נפגע? או איך בן אדם חווה תחושה של הפתעה מכך שקרה לו איזה דבר נגד רצונו? הרי בצד האמת, הרי כל רגע זה אחד חדש, והרי מה, ואתה בטוח, הרי בכל רגע זה לא בטוח הרי מה יהיה ברגע הבא, כי תיאורטית הכל יכול להיות. אז בגלל שתיאורטית הכל יכול להיות, אז איך בכלל הופתעת מכך שקרה משהו נגד רצונך? הרי היית אמור לא להיות מופתע מכך, כי אתה כל הזמן אמור לחיות בספק אם יהיה או לא, אלא מה? שבן אדם משקר את עצמו, בן אדם אומר, אני בטוח שיהיה ככה, כי בן אדם צריך להניח איזה הנחה, איזה הנחת עבודה כלשהו, בן אדם אומר, אני בטוח שיהיה ככה. ואז ברגע שהוא בטוח, אז ברגע שפתאום קורה אחרת, אז הוא נכנס לשוק, איך זה פתאום קרה אחרת? אבל מצד האמת, בן אדם שמסתכל לאמת בעיניים ואומר, אני הולך אחרי האמת ואימא בכל מקרה, מצד האמת, אני לא בטוח מה יהיה בעוד רגע. לא בטוח אם אני בעוד רגע יוכל להזיז את הלדון, לא בטוח מישהו יכול להתחייב, אולי פתאום לא יכול. אין ביטחון. ואף על פי כן, למרות שבן אדם לא בטוח במה יהיה בעוד רגע, וזאת האמת, ובן אדם לא צריך להיות בטוח במה יהיה בעוד רגע, ואם בן אדם לא יהיה בטוח תמיד
אם בן אדם אף פעם לא יהיה בטוח במה יהיה בעוד רגע, בן אדם אף פעם לא יכול לחוש אכזבה, בן אדם אף פעם לא יכול לחוש הפתעה, כאילו הפתעה טראומטית שפתאום קרה לו איזה משהו נגד רצונו, כי הוא תמיד יודע שבכל עד הרגע יכול להיות עניין אחר לגמרי. אף על פי כן, בן אדם לא אמור לחוש חרדה. זאת אומרת, למה? כי אמרנו שבן אדם נגיד הולך בגובה הריות. בן אדם כן חווה פחד של מה יהיה, בן אדם נכנס לשדה קרב, בן אדם כן חווה פחד של מה יהיה, בגלל הספק. אז אם בן אדם כל הזמן יחשוב שהוא לא בטוח מה יהיה בעוד רגע, בן אדם כן יכול לחוש סוג של פחד וחרדה. ולמה שהוא יחוש פחד וחרדה? כי בן אדם יש לו רצונות. בן אדם רוצה לחיות. בן אדם נגיד שקם מהכיסא והולך לשתות מים, הוא בטוח בכך שהוא יצליח לעשות את הפעולה. אם בכל רגע ורגע שהוא הולך לעשות את הפעולה, הוא היה חווה אולי אני לא אצליח, אולי אני לא אצליח, אולי אני לא אצליח, אז הוא היה חווה פחד מאוד רציני, כי אולי המציאות לא תהיה כפי מה שאני רוצה. וברגע שבן אדם לא בטוח במה שיהיה ברגע הבא, אז לכאורה הוא אמור לחוות פחד מאוד רציני. והאמת היא שבן אדם לא יכול להיות בטוח במה שיהיה ברגע הבא. ואם בן אדם לא בטוח במה שיהיה ברגע הבא, אז למה בעצם שהוא לא יחווה פחד רציני? והתשובה לשאלה הזאת היא העניין של ההבנה שהכל טוב. מה זאת אומרת ההבנה של הכל טוב? בן אדם צריך להיות בטוח בכך שהכל טוב. בן אדם צריך להגיע לרמת ודאות שהכל טוב. וזה כמובן כבר, זה כמובן עניין מאוד ארוך, אבל בקצרה נסביר את העניין. כל העניין של הטוב והרע נובע מכך שאדם לא מבין איך המציאות עובדת, לא מבין את הדברים לאשורם. אם בן אדם יבין בוודאות של 100% איך המציאות עובדת, הוא יהיה בטוח בכך שהכל טוב תמיד. יש פרספקטיבה מסוימת של המציאות, שאני נרחיב יותר בפעם אחרת, או נרחיב בהמשך, שבפרספקטיבה הזאת בן אדם יודע שהכל טוב תמיד. יודע, לא חושב ש, לא מאמין ש, יודע שהכל טוב תמיד. ברגע שבן אדם מבין את המציאות, ממילא הוא יודע שהכל טוב תמיד. עכשיו, ברגע שבן אדם יודע על ידי זה שהוא מבין את המציאות, על ידי זה שהוא מבין את המציאות והוא יודע שהכל יהיה טוב תמיד, ומילה זה יוצר לו ביטחון עצמי, שגם במקרה ככה או ככה או ככה, זה בכל מקרה טוב באותו מידה. זאת אומרת, לדוגמה, אני נגיד לא בטוח מה יקרה בעוד רגע. אין לי שום מושג מה יקרה בעוד רגע, אבל אף על פי כן טוב לי. למה טוב לי? כי אני בטוח שלא משנה מה שיקרה בעוד רגע, זה בכל מקרה טוב באותו מידה. וזה כל הרעיון כולו של הביטחון העצמי. זאת אומרת, יש לי ביטחון עצמי מוחלט שכרגע טוב, יש לי ביטחון עצמי מוחלט שבעוד רגע יהיה טוב, יש לי ביטחון עצמי מוחלט במקרה שגם בעבר היה טוב, ואין לי ביטחון עצמי איך הטוב הזה יבוא לידי ביטוי בעוד רגע. זאת אומרת, יש פה עוד פעם שתי פרספקטיבות. פרספקטיבה אחת שביטחון עצמי שהכל טוב, שהכל אחד, אבל חוסר ביטחון עצמי ברמה של הנפרדות. אני לא בטוח איך הטוב הזה יבוא לידי ביטוי. אולי הוא יבוא לידי ביטוי ככה, אולי יבוא לידי ביטוי ככה, אולי אני אצליח, אולי אני לא אצליח. אבל אני בטוח לי, מה שלא יהיה, יהיה רק טוב. ואיך בן אדם יכול להיות באמת בטוח בכך שהכל יהיה טוב? כי בעצם בוא נחדד, יש פה שני כוחות, יש כוח של ביטחון עצמי ויש כוח של ספק, של אי ודאות. בן אדם צריך שיהיה לו אי ודאות לגבי מה שיהיה בעוד רגע, תמיד. בן אדם צריך להיות לא בטוח בשום דבר, כי האמת היא שבן אדם לא יכול להיות בטוח בשום דבר. בן אדם לא יכול להיות בטוח מה יהיה בעוד רגע. ובן אדם צריך להסתכל לאמת בעיניים. אם אין לבן אדם מושג מה יהיה בעוד רגע, תגיד, אין לי מושג מה יהיה בעוד רגע. אל תנסה לקמבן, אני מאמין בעצמי, אני לא מאמין בעצמי, אני אשכנע את עצמי. קודם הצלחתי, אז אני בטוח בעצמי. לא, אולי הצלחת 1,000 פעם, ועכשיו זו הפעם הראשונה שתיכשל. אולי 10,000 פעם הצלחת, ועכשיו תיכשל. מאיפה אתה יודע? ואולי 10,000...